אנו מכריזים בזאת שלעשות על האש ביום העצמאות גם בתוך הבית זוהי זכותנו הבסיסית בארץ ישראל. אז לקחתי חברים גם בשר תחול, גם כנפיים, גם שקדי עגל, פרגיות, סטייקים, טיבלתי אותם דיו, נתתי בערבבת, נתתי בשפדת. איזה דבר, ים בלולו, שם בלולו, תראו איזה שיפודים יפים חברים, נתתי את הכל בתוך מגש יפהפה, ושימו לב, לא שכחתי את הבצל והעגבניות שרי, הדלקתי את הנינג'נגים חברים, שמתי בצל עם שמן לפוזה שיהיה ריח, למרות שבכלל לא צריך את זה. איזה יופי, תראו איזה שיפודים, מי אמר שצריך לצאת לפארק חברים? עושה את הנפנף גם בשביל הפוזה, מגיש את הכל, שם פיתות חמות, שימו לב הילדים הבסוטים, פיקניק בתוך הבית, הנה הוא לוקח את הביס.